טוב, במגזר הערבי, אזור התעשייה זה אחד המכשולים במדינת ישראל, כי אין לנו אזורי תעשייה מיושרים. עכשיו, אתה הזכרת כמה ערים במדינת ישראל שהם קיבלו אישורים, וזה לא מספיק. יש לנו, בכל עיר יש מוסכים, יש מסגריות, יש כולם בין הבתים, שזה דבר שלא תראה אותו במגזר היהודי. נכון. יש לנו מחסור, וזה נקודה, באמת, יאמר לזכותכם, אתם השקעתם בטלפונים, הצלחתם, והצלחתם גם בדיור, עשיתם צעד טוב מאוד לכל אזרחי מדינת ישראל. אני מקווה שתעשו בכיוון אזור התעשייה. הממשלה או השר לא יכול לתכנן אזור תעשייה ולקדם אותו אם ראש הרשות יושב. ראשי הרשויות קיבלו יותר מחצי מיליארד שקל לתחמים, ולכן לא משה ולא חיים שיושבים בירושלים יכולים לבוא לתחמים בבאקה אל-גרבייה או בדרך כלל כרמל או באום אל-פחם. הם האנשים שנבחרו לא מתכננים ולא מקדמים. אני יודע, אחרי זה זורקים על הממשלה, אבל תברר שרוב הדברים והבעיות שלנו זה מתוך הרשות המקומית. אני רוצה להגיד לך, הבוקר ישבתי עם ממלא מקום ראש המועצה בכפר כנא, והשר לא ידע. עכשיו משווקים עוד אזור שני בכפר כנא. אנחנו למשל קיבלנו 20% מאזור התעשייה המשותף מגידו ויוקנעם, מבוא כרמל. יש כמעט 500 דונם, אפשר לעשות גם את זה אזורי. אתה תקבל את כל התמיכה הממשלתית בתנאי שפרנסי היישוב באו לעזור, לקדם ולפתח ולעשות. דיבורים וסיסמאות, כמו שאני אומר לך, אני ראש עיר לשעבר. אף אחד לא יכול לעבוד עלינו בדברים האלה. גם הייתי יושב ראש ועדת תכנון ובנייה. גם בנושא התכנון ובנייה, כאשר אנחנו כערבי ישראל בוכים, אנחנו קודם כל לא מתכננים. ואני רציתי כאן לציין גם ממלא מקום ראש מועצת ג'ת. ג'ת במשולש, היישוב הראשון שסיים תוכנית מתאר ל-70 שנה קדימה. 70 שנה קדימה. אין צו הריסה אחד ואין בית אחד ללא חשמל חוקי, זה יכול להיות בכל יישוב ערבי.